הגיע למקום החמישי, וזה, סביר להניח, מה שיזכרו מהתחרות. דנה אינטרנשיונל מוכיחה שוב שהיא בלתי נשכחת. מזג האוויר עם יעל מימון. התחזית משותפת. הצביע ליכוד? כן! זה אתם. יש לנו ארץ נהדרת. ויש לנו עם סגולה. יש לנו ממשלה מפוארת. בירושלים הגדולה. גם את הכל אני הרסתי והבאתי למשבר. וכל זאת אתם עכשיו קוראים לי ביבי ביבי תישאר. נשאר. החלטנו פה כולם ביחד ולחוד. טובת המדינה לפני טובת ליכוד. מנהיג חדש נבחר בו, מנהיג חכם חזק, מנהיג ממש ענק, נבחר כולם. ברק, תישאר, תישאר, תישאר בבית. אוקיי, בואי שרה, הולכים. שרה, שרה, שרה. אני כאן, ביבי. כל הכבוד, אהוד, שיחקת אותה. כל הכבוד לי, כל הכבוד לך, אני מצדיע לך. עזוב, בסך הכל עשיתי מה שאמרת לי. כן, אבל אתה ביצעת, הכל בזכותך. לא, הכל בזכותך, זוכר, הסיסמה שלך. פרס יחלק את ירושלים. מודה, התפלקה לי הברקה. בלי זה בחיים לא היינו מצליחים להוריד אותו. מי יודע? אל תצטנע, זה עוד קטן. בא עם המנהרה והר חומה והשרים. ופרה. והתקשורת והשקרים. האמת היא שהיה שלב שחשבתי שהתאהבת בתפקיד ושכחת את הסיכום שלנו. השתגעת. חשבת שהרסתי את המדינה בשבילי? שאני אשכח סיכום מהסיירת? המפקד אהוד רוצה להיות ראש ממשלה, אז המפקד אהוד יהיה ראש ממשלה. אתה זוכר איך ישבנו אז בשקם? אתה זוכר מה הבטחתי לך אם נצליח? אם אני זוכר, בשביל זה עשיתי את זה. אז הנה, כך. פעם פרה פעם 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 פעם. יו! מצופה מהשקם באהבה. יש! תודה. זה מגיע לך, ביבי. עשית הכל מעל המצופה. And here's to you, New York, New York! בסדר, בסדר, זה מספיק. אתה יודע גם לשיר? זה היה השיר. מועמד מוכשר, לא ברור באיזה תחום. Don't call us, אנחנו נתקשר אליך. רגע, אני יודע גם לעשות חיקויים של חיות. צווית, צווית, זה יונק דבש. אפשרי לתפקיד סגן שר החקלאות. תודה. המועמד הבא, שם בבקשה. שמעון ברשנקוב, אני ממש מה שאתה מחפש, עשיתי כבר הרבה תפקידים. הבנתי, רק שאני לא מחפש רקדן. אבל אני רוקד נהדר, תראה. אין צורך. מייסטרו! חרה של רקדן מתאים אולי לתפקיד השגרירה בסין. תודה, אל תתקשר אלינו. אפילו לא לשאול מה נשמע? במיוחד לא לשאול מה נשמע. הנבחן הבא... שישה כדורים ביחד. אני עושה גם חיקויים של שמעון פרס. הבא בתור. טה-טה-טה, טה-טה-טה-טה. אני גם מאוד גמיש. אני יכול לעשות שפגה. נקסט. סיגריה בוערת. היי, חם. תודה רבה, אנחנו נודיע לך. אני מאוד זקוק לעבודה, באמת. אני תומך בחתולה. נקסט. מה אתה יודע לעשות? כלום. נראה כלומניק. עשית כבר תפקידים? עשיתי, אבל לא טוב, אני ממש גרוע. לשיר באנגלית? אפילו לא לדבר. איך קוראים לך? דוד לוי. התקבלת. אני מביא גם את אחי. מקסים. רד אליי רד אווירון, בוא חמודי לשרון, תהיה לליכוד, שם אני אתפוס פיקוד. כל חיי כמו משוגע, רוצה להגיע לפסגה, גבוה גבוה לעלות, מנהיג המפלגה להיות. ועכשיו איזה גיחוך, הליכוד יורד נמוך, לא צריך
צריך לפת עיניי, הליכוד יורד אליי. רד אליי בו הליכוד, בוא אליי בו בו חמוד, יחד בעברת האל, אז נלך לעזאזל. כן, חייל. נשבר לאיציק הקטן מהיחידה המשקית. המפקד שם עליי קצוץ. תרגע, אל תתרגש. זה המ"פ יהוד. איציק שכב על הגדר בשביל המ"פ, ועכשיו הוא משפיל אותי. השאיר אותי לשמור כמו איזה ביזבד. אני מבינה, איציק, רק תזכור. מי שיש לו דרך, יכול להיפקד. אבל לא לכל מיפקד יש דרך. לא יכול יותר המשקית, לא יכול. המ"פ אמר לי, סתום את הפה, סתמתי. הכנסתי לבידוד, נכנסתי. והוא אפילו לא מילה טובה, כלום. אני רוצה טופס 55, עכשיו! תרגע, תוראי חיימון, זה לא נורא. המשקית, אני עוזב. המ"פ עוד מכריח את כל הפלוגה להשתמש בנייר טואלט כשר. זה לא... די, מספיק! תרדו ממני! מה אתם בוכים לי כמו טירוניות? מה אתם חושבים? שלי קל? 40 שנה אני ביחידה, ותראו למה הגעתי. אני משקי טס. המשקי, תרגי. מה תרגי? אהוד רק הגיע וכבר נהיה ממפי. זה לא צודק, אני יותר מתאימה ממנו. אני הולכת הביתה, אני משתחררת והולכת לאזרחות. שלום, שלום. למה חזרת? בגלל השלום. ערב טוב וברוכים הבאים לאולפן בשידור חוקר. הסיפור המרכזי של הערב הוא סיפור קשה ואכזרי. משטרת ישראל מבקשת את עזרת הציבור בחיפושיה אחרי חבורה של גברים שקרא לעצמה מפלגת המרכז. בראש החבורה עומד בול עץ, שם הכינוי של המנהיג איציק מרדכי. סגנו היה אמנון החיוך שחק. השלישי בהיררכיה היה דן מיצי מרידור. ואחרון ברשימה הוא רוני המוח מילו. בחשאי הם תפרו מזימה להרצת בול עץ מרדכי לראשות הממשלה, למרות שידעו שאין לו שום סיכוי. הם לא בחלו בשום אמצעי. לפנינו שחזור של אחד המקרים. אחר הצהריים במרכז מסחרי במרכז הארץ, גניה יפולסקי שמה פעמיה לעבר הסופר המקומי. הארבעה אהובים לה בפינה, ושם הם מבצעים בה את זממם. תגידי, שמת לב שבזמן האחרון אנשים מחייכים הרבה פחות? לא, איפה? איפה? בדיוק בשביל זה הקמנו מפלגה. מאפרה? לא, אני לא צריכה מאפרה, תודה. לא מאפרה, מפלגה. מפלגה? נו, זה אותו זבל. אז בשביל מה אני צריכה להצביע לכם, אה? כי יש לנו הכי הרבה סיכוי. סיכוי למה? לנצח. ואם אני לא אצביע בשבילכם? אז לא יהיה לנו סיכוי. סיכוי למה? לנצח. רגע, ואם כן? אז כן, יהיה. מה יהיה? סיכוי. סיכוי למה? סיכוי ל... שכחתי, מה זה משנה? טוב, אז ניפגש ב-18 במאי. רגע, ואיך אני יודע שאתם תבואו ולא ככה תברחו לי, איך? תקלי לי בעיניים. כן. עברתי, ואני אומר את זה שוב, ניפגש ב-18. נו טוב. גברת ימפולסקי התמימה נוטלת להם את קולה, אך כשהיא מגיעה ב-18 למקום המפגש, היא לא מוצאת שם זכר לאיציק בולץ וחבורתו. כמעט שבועיים עברו מאז, וגניה עדיין מחכה. איציק, מרדכי, לא. רוני? לא רוני. דן! לא! דן, דן! מיצי, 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 לא מיצי. אנון! אם כן, זהו סיפורה של מפלגת המרכז. אלה מספרי הטלפון שלנו. כל היודע דבר או חצי דבר על מקום ממצא של החבורה מתבקש בכל לשון של בקשה לא להתקשר הנה בשום אופן. וגם אליי לא. שיתביישו להם. טוב! אמרתי לו שאני מוכן אפילו להיות שגריר בתימן, והוא אפילו לא ענה, אני משתגע. אני הבטחתי לרחוץ לו את האוטו אם הוא ייתן לי סגן שר הבריאות כלום. אצלנו בכפר פודרה. כולנו בקריזה, מה יהיה איתנו, ורק דוד בשוטול. פעם ראשונה בהיסטוריה מרוקאי רגוע, וזה דווקא חייב להיות על חשבוני. רגע, יושי,
הוא תמיד נעלב והולך הביתה, לא? כן. אם נעליב אותו, הוא ילך להסתגר בבית ואנחנו נקבל את התפקיד שלו. רעיון גדול, חיים, בוא נקרא לו. דוד, מה נשמע? בוקר טוב, איזה יום דבש, כמו הבפנים של מופלטה. מה זה מופלטה, יושי? זה מאכל יותר מגיל מקאקי. נכון, שמופלטה זה מגיל, דוד? וואלה, חרה. כבר שנים אני חושב ככה, רק לא אומר כי לא נעים לי מכל העדה. בטח, כי אצלכם רק מעצבנים מישהו, ישר מעיף סכינים. נכון, בשביל זה המציאו את כל הבדיחות עלינו. לא מכיר, אני מכיר רק בדיחות דוד לוי. מה? שפר, שפר, אולי זה ישבור אותו. מוצאים את דוד לוי על גג, אז הוא אומר... אמרו לי שהמשקעות on the house. וואלה, קרה לי פעם באמת. לא הצליח. תן לי לנסות עוד פעם. דוד, השיפור על הגג התפרסם בעיתון, נכון? שכחתי, אתה לא קורא כל כך טוב, נכון? תלוי אם יש ניקוד. אוף, זה לא עובד. הלו, אהוד. אל תשים לב אליהם, דוד. הם סתם מקנים בך שאני שוקל למנות אותך לשר חוץ. מה שוקל? איזה שוקל? אתה תמנה, אני אהיה שר חוץ. דוד. שר חוץ! בלי דוד? לשקול ובלי נעליים. רגע. רוצה לשקול? אז אני בבית, בבית שען. אהוד הקוסם, תמיד רק הוא מצליח איפה שאנחנו נכשלים. אני מצטער, לארס, אתה לא יכול להישאר בממשלת נורווגיה. יא, בנורווגיה לא יכול להיות שר שלקח דג מהחנות של אולף הגבוה בלי לשלם, יא? יא, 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 יא. אבל אני הייתי בן 3! מצטער, לארס, אתה תצא עכשיו לשלג והטרולים יאכלו אותך ביער תכף, יא, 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 יא. רגע, רגע, הישראלים לקחו את החוק הנורווגי, אולי אנחנו נקחו. קח את החוק הישראלי! החוק הישראלי? מה זה החוק הישראלי? הבאתי מומחה מישראל! שלום מר אריה פון דרעי! שלום רפים פון רפים! שימו לב, כן? החוק הישראלי הוא מאוד פשוט. אתה יכול, כן, לעמוד בראש מפלגה, גם אם אתה חשוד ונאשם בפלילים, כן? כן, אצלנו יש הרבה מפלגות כאלה. אפילו ראש הממשלה, כן, ושר המשפטים נחשדו בפלילים, כן? ונחקרו במשטרה, כן? אני עצמי כבר מורשע בפלילים, כן? קבעו לי 4 שנים בבית סוהר. מר פון דרעי, זה היה מצחיק מאוד. ממש הצחוק הנורווגי. הצחוק הנורווגי. גם אני גנבתי. זה טוב מאוד, רפי. מה גנבת? אני גנבתי דג, מתי הייתי בן 3. רידיקולס, רידיקולס. רידיקולס. את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. את המנגינה הזאת מתעצלים להפסיק. בשביל מה לעשות בעיות עם תחנות דתיות? כי את המנגינה הזאת לא מתעצלים להפסיק. ג'מבו מלחם תל אביב נעלה מן המסכים. ניסים לך 8 מאבד כיוון. 757 מתנגש ב-737. אני חוזר, 757 מתנגש ב-737. הקשר האחרוני נותק. את המנגינה הזאת לא נעים להפסיק. שלא יקרה אסון מחריד כל עוד אני בתפקיד. נתפלל עוד 3 שבועות שאסון פה לא יתרחש. ואם חלילה מטוס יתרסק, אז רק אצל היורש. נו באמת, אי אפשר היה לחכות עד הממשלה הבאה. הלו, ביל. מי? זה אני, ביל. אני רק רוצה שתדע שאני מאוד מעריך את הפרישה שלך, כמו ג'נטלמן. ביל, אתה יכול לצחוק עליי כמה שאתה רוצה, אני מאושר וטוב לי. מה פתאום לצחוק עליך, ביבי, מה שהיה היה, ועכשיו אני שמח שטוב לך, הונסט. באמת? קרוס מי הארט.
תודה, ביל. תודה, חבר. אבל לא טוב לי. זה נורא. אתה לא יודע מה עובר עליי. מהבוקר אני תקוע איתה בבית. אין לי מה לעשות. אני כבר אלוף רחביה בסוליטר. סוליטר, ביל. Put yourself together. תראה את מה שטוב. מה טוב, מה? מה? אין לך יותר אחריות על הראש. תוכל להתחיל לעשות ביזנס. אתה יודע כמה תוכל לקבל בשביל הרצאה פה באמריקה? מינימום 10,000. באמת? זאת כלום. תכתוב ספר, יהיו מקדמות. רק פה באמריקה תקבל $2 מיליון. לא חשבתי על זה. אתה צודק, ביל. Sure. מצבי לא כל כך נורא. יש לי שיקוי. אני אבוא לאמריקה, אני אעשה מיליונים. Yeah. תודה, ביל, אתה באמת חבר. יש רק בעיה קטנטונת. בשביל לבוא לאמריקה, אתה צריך ויזה, ביבי. ואני בחיים לא אתן לך אותה! בחיים לא! מדלן, I did it! קראתי אותה! יוסי שריד, האם אתה מבטיח ב-100% שלא תשבו עם שס בממשלה? ב-1000%. גם אם יעקרו את עיניי ויחתכו את השחי, גם אם יגלגלו אותי בזפת רותחת ויזרקו אותי לממי הירקון. קרא את שפתיים, אלון. בחיים לא נשב עם שס. ואם דרעי יפרוש? גם אם דרעי יחזור בשאלה ויוכל כל בוקר חביתה עם שרימס, אני נשבע בחיים לא נשב עם שס. יוסי, זה או שניכם ביחד בקואליציה או שאתם בחוץ. מה אתה אומר? טוב, אם ככה, אז נשב עם שס. תודה מתוק, ביי. מה זה היה? אני לא מאמין. כרגע נשבעת שבחיים לא תשבו עם שס. בחיים לא, אבל בקואליציה למה לא? כולם כאן חברי ליכוד? כן! איזה כיף, אני כבר לא. זה טוב, בוא תנסה לדבר כמו רפול. מר ביילין, מה עמדתך בנושא היישובים בשומרון? זה שהוא אמר מקודם לא, אז אני כבר מוכרח, בגלל שאם הערבים יבואו ויגידו גם כן, אז אתה תהיה כמו תרנגולת שצועקת יצא לי. זה עדיין לא זה. לימור, תעשי שוב קהלני. תגיד יוסי, הקפאת התנחלויות זה אומר שלא יהיה להם חימום בחורף? איזה אידיוטים. די, זה לא עובד. אתם לא טובים בזה בכלל. אני מצטערת יעקב, זה הדבר הכי שטותי שיכולתי לחשוב עליו. דווקא נורא השתדלנו. אתה בחיים לא תהיה רפול, בחיים. איפה כל החוכמים והמוזרים שהתרגלתי אליהם? איפה האנשים שעשו לי את הרייטינג? שעשו לי את הטוק שואוז? החביבים שלי הלכו לבלי שום, ללא מנדטים הם עפו כסתם, ואני נשארתי כאן בודד ועצוב. ליצן אחר חייב עכשיו למצוא לי, אולי בישראל אחת או בשס יקום יורש לעבבים. כן, עכשיו עליי למצוא קורבן להלום, אחרת מה יהיה עליי על מלון? עוף רפול, שלום לקהלני, ביי מתוק, בגין אל תשכח אותי. עוף עוף עוף, אני אותו בניתי, הוא עשני איש חשוב. ללא מנדטי הם עפו. הלו יאסר, מדבר ראש הממשלה. שמעון, מה העניינים? לא יאסר, זה אהוד. רגע, אתה זה משלום חבר או החבר שלו? אני זה שנבחר. ביבי! לא, זה שאחריו. הנה, אבו רבו, בלבלת אותי. כל יום שני וחמישי רייס חדש. למה אין לכם דמוקרטיה יציבה כמו אצלנו? בוחרים רייס, גמרנו, זה לתמיד. אני זה שדיבר איתך על ירושלים. על ירושלים? בלין שיטר ברם שרון בייגלי שוחד ארנס? הנמוך עם הפלולה. דליה איצי! אהוד ברק! טייב, טייב, אל תצעק! מה רצית, דליה? רציתי לדבר איתך שוב על ההפכם על ירושלים. כל העניין שהבודיסט תהיה עיר הבירה לא נראה לי. יעשו לי בלגן. למה?
לא טוב לכם הבודיס? לא, הבודיס יפה מאוד, אבל אנחנו די קשורים גם לרחביה. אתה יודע, גן הפעמון, נתיני מתק. אולי ויתרתי מהר מדי. ידעתי שזה נכון מה שאומרים עליך שאתה קשוח, שבחיים לא תוותר על ירושלים. יפר, בחייך. אתה מאמין לאהוד אולמרט?